עוברים עכשיו לליטל שמש בכיכר הבימה בתל אביב. ערב טוב, ליטל. ערב טוב. ערב טוב לכם, אנחנו כאן בכיכר הבימה, ריקלין ושוט, אנחנו מתחילים. ערב טוב לכם, אנחנו כאן בכיכר הבימה, תראו איזה אורח מפתיע יש לנו כאן, ומי הולך ללוות אותי? השידור הזה, אלירן טל. התגעגעתי, מה שלומך? התגעגענו גם, התגעגענו. כן, 8 חודשים בלי. מי שהיה הכתב המדיני והפוליטי שלנו תקופה ארוכה, שנים, כן. הגיע ללוות אותי היום בשידור הזה, איזה כיף. היום נספר לצופים שלנו, אתה הדובר של עיריית חיפה, אנחנו לא נרחיב יותר מדי על עיריית חיפה, אבל ישר כוח. חיפה מדברת בעד עצמה. אתם מוזמנים לבוא לבקר, אבל באנו לדבר על עניינים שוטפים אחרים, רבים, מעניינים וטובים כאן בתוכנית, ויש משדר מעניין, אני מבין. כן, הולך להיות משדר מעניין, הולכים להיות כאן אין ספור אורחים, גם קובי פינקלר, הכתב הצבאי שלנו, שהיה כאן ממש לא מזמן, שידבר על התרגיל הצהלי הגדול. אנחנו גם הולכים לדבר איתו על נושא מעניין, האם טירונות הבנות עוברת בזום, בגלל הקורונה, טירונות בצהל. טירונות בזום. כן, טירונות בזום. זה שיא חדש. כן, זה משהו שחייבים לראות. נדבר גם אוטוטו עם אלדד בק על הפיגוע בצרפת, קצת עדכוני קורונה, תוכנית קדושה, אבל בואו נתחיל קצת עם ענייני היום, 25 שנה לרצח יצחק רבין, וכמובן היום בכנסת, שערה. בואו נראה את הציוץ של שמעון ריקלין שלנו, שהוא כאן ברוחו, אז אנחנו נראה את הציוץ שלו. הוא כותב, תתארו לכם שכולם מכל חלקי המפה הפוליטית היו מגיעים לכיכר ומגנים את הרצח ואת האלימות. זה יכול היה להיות האירוע שמפסיק פה את הפילוג והשסע יותר מכל דבר אחר, אבל לצערי מארגני הצרת מעדיפים במקום טקס זיכרון לרבין זיכרונו לברכה, אירוע פוליטי שמתרכז בהאשמת הימין, ידנו מושטת לשלום, האם השמאל שומע? וכן, שוב, שנה אחרי שנה אנחנו רואים איך הצרת לזכרו של רבין הופכת להיות הצרת פוליטית שלא מזמינים אליה אנשי ימין, שלא מדברים על החשיבות שלנו כעם להיות מאוחדים. ובהמשך ראינו את ראש הממשלה בנימין נתניהו גם נועם היום ומדבר על ההסתה נגדו ובצדק, ואז תמר זנדברג מצייצת וכותבת, כואב לשבת במליאה בדמעות על יצחק רבין ועל דרכו שנרצחה ולשמוע שמבחינת נתניהו הקורבן פה זה בעצם הוא. בואי נדבר על הבנת הנשמה של תמר זנדברג. כן. אומר נתניהו, ההסתה קיימת גם היום, והיא נמצאת בשני המחנות, מימין ומשמאל, אנחנו מרגישים אותה ביתר סט ברשתות החברתיות, וצריך לטפל בהסתה הזו. ב-95 לא היו רשתות חברתיות, כן. הייתה הסתה גם אז. אגב, לא רק ברשתות חברתיות, יש הסתה נגדו בהפגנות בבלפור, במיצגים, ראינו את הפסל המוזהב בכיכר שבעטו בו, פסל בדמותו של, נתניהו, את התמונות שלו במדי אס-אס, עד היום יש הסתה, ואם לא נלמד מהרצח פוליטי ההוא, איך נתקדם כחברה? אני יכול להגיד לך משהו שאולי קצת יזעזע אותך ויטלטל, אבל זו האמת לדעתי. אלמלא שרשרת ההבטחה האדוקה סביב ראש הממשלה ומשפחתו, מאוד יכול להיות שהיו ניסיונות לפגוע בו או במי מבני ביתו, ויכול להיות שרק בזכות העבודה המאומצת של שבק להבטח את ראש הממשלה בכמה וכמה מעגלי ההבטחה, כמובן גם את אשתו וילדיו, אז אין כרגע איזה ניסיון לרצח או לפגיעה באישיות הפוליטית הבחירה הזו, כי ההסתה קיימת, היא מבעבעת, אנחנו מרגישים אותה ברחובות, בחלק מההפגנות, והשוליים אבל לצערי... אבל נמאס, אלירן, נמאס שהשמאל מנחס לעצמו את הנאורות, את הקדמה, את העובדה שהם נגד רצח פוליטי. הרי ההסתה הזו קורית בשני הצדדים. הם מבחינתם, תמר זנדברג, לא, אין אלימות בשמאל, כי לא ניסו להשתיק אותנו כאן בעמדה של ערוץ 20, כי לא ניסו לפגוע לנו בחופש אז הביטוי. אז בואי נעביר מסר מאחד אולי. קצת פחות להתבהם ולהתלהם, אפשר למתוח ביקורת עניינית ולא קיצונית ולא אחת כזו שמשתלחת בנבחרי הציבור שלנו, ולא משנה אם מדובר בראש ממשלה, בשר או בראש עיר. קצת יותר תרבות, דיבור, דיון, ורגע לפני שאנחנו מקלידים עוד איזה פוסט ארסי בפייסבוק, בוא נחשוב פעמיים לפני שאנחנו עושים את זה, כי בסך הכל, שוב, כל פוסט כזה, כל אמירה אחרת עלולה להוביל בסופו של דבר גם לתוצאות שאנחנו לא רוצים להגיע אליהן, ולמחוזות שעדיף שנימנע
מלהידרדר אליהם. אנחנו לא רוצים יותר הסתה וכיתוב ושנאת חינם. כן, נזכור שאנחנו בסופו של דבר עם אחד. אבל בואי לירן, נתחיל עם ענייני היום. אגב, נגיד למי שלא יודע מה קורה כאן מאחורינו, יש כאן איזושהי הפגנה שקטה עצרת למעשה של העם הארמני ביחד עם, עם אנשים שהם לא ארמנים, הגיעו לכאן להפגין על כל מה שקורה בחבל נגורנו קרבאך. הם מבקשים עצמאות בעצם, הקהילה הארמנית כאן עבור העם הארמני. כן, וגם הגיעו למחות כאן למעשה על מה שקורה בחבל נגורנו קרבאך, המלחמה שם מול אזרבייג'אן, יש להם כאן איזשהו ליטל, מיצג שקט. אני חייב להגיד לך, איזה יופי של הפגנה, שקטה, מנומסת, תרבותית, עם נרות, עם מוזיקה, בלי קולות רעש. ומאומה, אולי ככה גם צריך להפגין בצורה קצת יותר מנומסת ומאחדת. כן, אז המסר עובר גם ככה, אני מבטיח לכם. כן, אז נגיד באמת למי שרוצה לדעת. ובואו נתחיל עם ענייני היום. אנחנו רואים רצח של שלושה אזרחים בעיר ניס בצרפת. מה זה רצח? זה פיגוע אסלאמיסטי לכל דבר בעניין. בואי לא נכבס מילים פה. גם הצרפתים מבינים את זה. פיגוע אסלאמיסטי. פיגוע טרור בצרפת, ומצטרף לנו עכשיו אלדד בק. שליח ישראל היום לאירופה. שלום, ערב טוב, אלדד. ערב טוב לכם מחיפאי נוסף. חיפאי יקר. כן, אז אלדד, בוא תן לנו את פרטי המקרה, מה אנחנו יודעים על פיגוע הטרור הזה. אכן, אנחנו רואים היום בעיר ניס שבדרום צרפת פיגוע אסלאמיסטי ברברי נוסף, שבועיים אחרי עריפת ראשו של המורה שהראה לתלמידיו קריקטורות של הנביא מוחמד. אנחנו ניצבים היום בפני מצב של עריפת ראשים נוספת, לפי חלק מהדיווחים בכל מקרה. צעיר בן 21 טוניסאי, מהגר לא חוקי, שהגיע לצרפת, שימו לב, רק לפני שלושה שבועות, באופן לא חוקי מהאילם פדוזה, מגיע עם סכין לבזיליקת נוטרדם במרכז ניס, זמן קצר אחרי ששעריה נפתחים, ותוקף שם בסכין שלושה אנשים שנמצאו, שוחט למעשה אישה בשנות ה-70 לחייה, את אחד מעובדי הכנסייה בן 55, דוקר בצורה מאוד מאוד קשה אישה נוספת בשנות ה-40 לחייה, שעוד מצליחה לברוח מהכנסייה ולמצוא מקלט בבר סמוך לכנסייה, אבל מתה זמן קצר לאחר מכן מפצעיה. המשטרה מגיעה מהר מאוד, תוך 10 דקות, פוצעת את הדוקר שנמצא כרגע בבית חולים, מאושפז במחלקת טיפול נמרץ, והחקירה בעניינו כבר מתקיימת. הפיגוע הזה גורם... שצריך להגיד באמת אלדד... כן, כשצריך להגיד אלדד, ראש עיריית ניס אומר היום, הגיעו מים עד נפש, הגיע הזמן להפסיק את אותם אנשים אסלאמיסטים פשיסטים. בהחלט, כן. בהחלט, תגובות מאוד מאוד חריפות, גם מראש עיריית ניס שמרני, גם מנציגים אחרים בפרלמנט הצרפתי שהם מגיעים מהצד הימני של המפה, תגובות מאוד מאוד חריפות. חשוב לציין שבמקביל... השאלה אלדד, אם מעבר לגינויים אנחנו גם נראה מעשים בפועל, אולי יותר פעילות של משטרת צרפת מול אותם ארגוני תאי טרור שפועלים, כנראה באין מפריע, בתוך השכונות שם המוסלמיות, בפריז, בניס ובמקומות אחרים. נראה גם מעשים יותר דרסטיים. אני רק רוצה להוסיף שהיום, היום, ממש היום, סוכלו עוד שני ניסיונות לפגע בפרוור של פריז ובעיר ליון, ובנוסף לזה היה ניסיון לפגוע בקונסוליה הצרפתית בסעודיה, כל זה על רקע המתיחות המאוד מאוד גבוהה בין צרפת למדינות האסלאם בכל מה שקשור לקריקטורות של מוחמד. ובתשובה לשאלתך, גם לנוכח היוזמה של הנשיא מקרון להעביר בפרלמנט הצרפתי חוק שמצמצם בצורה מאוד מאוד משמעותית את הפעילויות של גופי האסלאם הקיצוני והאסלאם הפוליטי בצרפת. מדובר בחוק מאוד מאוד חריף שנכנס, אמור להיכנס לתוקף בחודשים הקרובים. אנחנו רואים גם תגובות של פעולות של רשויות החוק בצרפת נגד ארגונים קיצוניים בצרפת. יש סוף סוף איזשהו שינוי, אבל הרבה מאוד אנשים שואלים את עצמם הערב, האם השינוי הזה לא מגיע מאוחר מדי?
כן, אין ספק שאולי הוא מגיע קצת מאוחר מדי. אני רוצה להספיק איתך, אלדד, ברשותך גם עוד מילה על מצב הקורונה כרגע באירופה. אנחנו יודעים שבצרפת החל ממש היום סגר נוסף. היום בחצות מתחיל סגר נוסף, בגרמניה התחיל סגר ביום שני, מדברים על סגר לייט, כי יש עוד הרבה מאוד דברים שאפשריים, בעיקר הגעה למקומות עבודה, מה שלא היה בסגרים הראשונים, לא רוצים להעיק יותר מדי על הכלכלה, אבל לוכח המספרים ההולכים וגדלים, באמת מספרים פשוט מדהימים, בבריטניה קרוב ל-100,000 מקרי דבקות חדשים, בפולין 20,000 מקרי דבקות חדשים ביממה, בצרפת עוד פעם, סליחה, בגרמניה נשבר שוב שיא של מקרי דבקויות חדשים. אנחנו נמצאים בפני תחילתו של גל הרבה יותר קריטי מהגל הראשון, ואירופה רק מתחילה להגיב עליו. כן, לא פשוט, לא פשוט מה שקורה שם. אלדד בק, תודה רבה לך על העדכון הזה, תודה. ערב טוב. מתמודדים גם עם הקורונה, גם עם גל הטרור בצרפת, כן, לא פשוט שם, והגיע הזמן שגם יעשו ממש מעשים כן. אקטיביים נגד אותם תאי טרור שפעלו במשך שנים בלי הפרעה. וגם יאמר לזכותה של צרפת שהפסיקה להגיד סלוניטיק, מדובר במשוגע, תמיד הם היו אומרים איזה משוגע, בן אדם הולך ברחוב דוקר, צועק אללה אכבר, מבחינתם תמיד אמרו חולה נפש. פוליטיקלי קורקט כבר לא קיים שם, כי הטרור האסלאמי מכה בהם פעם אחר פעם. זה גם היה פוליטיקלי קורקט. הם התעוררו מאוחר מדי. גם זה היה פוליטיקלי קורקט, וגם זה היה ניסיון שלהם לחשוב שאם הם יטמנו את הראש בחול ולא יקראו לזה טרור, אולי דאעש ירדו להם מהגב, והנה אנחנו מגלים שזה לא המצב. לפחות ראש עיריית ניס שם עולה להתקפה, אומר חייבים למגר את הטרור האסלאמיסטי הזה. לפחות משהו משתנה שם בצרפת. אבל בואו נתעדכן קצת במה שקורה אצלנו כאן בישראל בענייני הקורונה. מצטרף אלינו יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, שלום ערב טוב. שלום ערב טוב איתן, שלום לאלירן. כן, אז שמענו באמת את ההצהרה של ראש הממשלה בנימין נתניהו לפני זמן קצר. בוא תסביר למי שצופה בנו עכשיו מה קורה ביום ראשון. כן, צריך לומר שזה לא שבמערכת הבריאות וגם מערכת החינוך יכולים להיות שקטים בערב הזה לקראת יום ראשון, תחת חששות כבדים מהתפרצות נוספת של קורונה בגלל פתיחת מערכת הלימודים. ביום ראשון כחצי מיליון תלמידים מכיתות א' עד ד' יחזרו לבתי הספר, חודש וחצי לאחר שמוסדות החינוך נסגרו בישראל בשל הגל התחלואה השני. בממשלה מבקשים להחזיר את התלמידים למסגרות כדי לאפשר באמת שחרור מדורג של מגבלות המסחר בכלכלה, אבל מבינים שזה לא יכול להיות מורכב כרגע בשלב הראשון לשיעור וואים מלבד תוכנית ניסיונית של פיילוט שבהם יאפשרו לחזור לתלמידים לפחות ל4 ימים בשבוע בקבוצות של 20 ילדים, ולהשאיר את המעט ילדים שנשארים לצהרונים במסגרות של עד 30 ילדים, מרובו של 3 קפסולות. גם כל התלמידים, בשונה אולי מהפעם הקודמת, כבר מכיתה א', כולם מחויבים בעטיית מסכות, ובימי חמישי ברשויות שלא יקיימו 5 ימי לימוד בבתי הספר, השיעורים יועברו באמצעו זום. זה כאמור לשבועיים. בתוך שבועיים יבחנו במערכת הבריאות את נתוני התחלואה, ינסו לבדוק עד כמה אירועים, כמה פתיחת הבתי ספר היו קרקע להתפרצות נוספת של התחלואה. גם תיבדק ביתר תשומת לב את המצב בערים אדומות, בערים כתומות ומעבבות. בעצם אנחנו הולכים לקראת מהלך שהוא לא פשוט, שהוא לא מאוד מאוד בטוח, אבל הוא מחויב. מה לגבי באמת, יאיר, בתי עסקים, עסקים קטנים, חנויות רחוב, מה קורה לגביהן? בשעה 6 בערב קבינט הקורונה היה אמור להתכנס לדון במתווה הכלכלי, אחרי שבמהלך כל הבוקר וגם אתמול הוא התעסק במתווה החינוכי. לעת עתה דיוני הקבינט עוד לא התחילו, יש שם איזשהו עיכוב קל, אבל היום צפויים לדון בדרך הנכונה גם לפתוח את המסחר והכלכלה, כאשר יש לא מעט שיקולים ומאבקים כאלו ואחרים. כל אחד, כמו בגל הראשון, כל אחד מושך ומנסה להסביר כמה חשוב שישחררו את הסקטור שהוא דואג לו אישית. יסע יולי אדלשטיין יום נזף בצורה מאוד מאוד קשה לשרים ואמר להם שאם הם מתכוונים להצליח לדון ולשחק בדברים האלה, אנחנו פשוט נחזור מהר מאוד לסקר שלישי. כן, יאיר קראוס, תודה רבה לך על העדכון הזה, תודה. להתראות. שני דברים על הקורונה ברשותך. הנושא האחד, הילדים שלי בכיתות A וז', הם יישארו ללמוד בזום ובבית. זה לא פשוט. חודשים ארוכים הילדים האלה בכל הגילאים נמצאים בתוך חדר סגור, מול מסך. זה מאוד קשה גם מבחינה נפשית לילדים. ברור. צריך לחשוב גם על הנושא הזה ולמצוא פתרון
לכל תלמידי בתי הספר מאלף, לפחות עד כיתה י'. נושא שני, העסקים, תפתחו אותם, תפתחו את העסקים, אבל גם תגבירו את האכיפה, מה שקרה בסוף הגל הראשון, פתחו את העסקים והמשטרה והפקחים נעלמו דקה אחרי, אז הפעם אני קורא, אני חושב שצריך לפתוח את העסקים, לתת לעסקים הקטנים בישראל לנשום, להתפרנס בכבוד, אבל גם לדאוג שהם עומדים בתנאי התו הסגול, ומי שלא, שישלם, שייכנס. כי אחר כך, כי אחרת אנחנו נמצא את עצמנו שוב באותו מצב, ולכן חייבים לעשות את זה. אכיפה, אבל גם לפתוח במקביל ולשחרר. ולפתוח בהדרגה, כן, זה מאוד חשוב. ועכשיו אנחנו אומרים שלום לקובי פינקלר, פרשננו הביטחוני, שלום קובי. שלום לתורי, לירן, אני יותר. כן, אז בוא... חיפה בראש. כן, תמיד. אז בוא קובי, סכם לנו 5 ימים של תרגול של המטה הכללי של צהל, בעצם שבוחן, בודק כל מיני תרחישים מגבול הצפון. כן, זו למעשה הפעילות הראשונה, התרגיל הראשון של צהל מאז תחילת השנה. צהל דחה מאז חודש מרץ את כל התרגילים שלו בגלל הקורונה, ואז נוצר מצב שבו כל התרגילים החטיבתיים, הגדודיים, הפלוגתיים ואפילו האוגדתיים עברו לזום. עברו לזום, חלקם תכף נדבר עליהם בהמשך על הזום. ואז בהחלט דבר יפה של ליטל מהבוקר. אבל אז קרה מצב שהרמטכ"ל הבין שהקורונה נשארת כאן איתנו להרבה זמן, אבל המציאות של האויבים הולכת ותקפה מיידית. ולכן החליט הרמטכ"ל, בעוז רב מבחינתו, וכיבוי מלא של שר הביטחון וראש הממשלה, לקיים את התרגיל המטכ"לי. כל יחידות צה"ל היו שותפות בו. אלפי אלפי חיילים, חיל הים, חיל האוויר, כל אחד מהם זה היה תרגיל לפני עצמו. האוגדות, מה שאומר לי היום גורם בכיר בצבא בעקבות התרגיל הזה, שתי נקודות מאוד מעניינות. ראשית, דמיינו לעצמנו גם עובדה שמדינות פרוקסיות, כלומר ממזרח לנו, לא אלה שגובלות בנו, כמו לבנון וירדן ומצרים, אלא מדינות רחוקות יותר, שבו בבוחכם. כן. אנחנו נלחם איתם, נלחמנו איתם, והתאמנו גם על מתארים כאלו, כולל ירי של טילי שיוט, שבאו מהכיוונים הללו, גם מלבנון וגם מהאזורים הללו. זה אומר שאחרי 100 ימים של מתיחות בגבול הצפון, צהל רואה בזירה הזו כרגע את הזירה העיקרית שצריך לשים עליה את הדגש. נכון, צהל רואה למעשה כל הזמן את הסיפור הצפוני. עובדה שבתרגיל הזה הוא לא תרגיל בכלל את יהודה ושומרון, הוא תרגיל את עזה, מה שהוא תרגיל זה רב מערכתי. את עזו תרגל הרבה מאוד, את הצפון הרבה מאוד, ובהצלחה רבה, וגם את החלק המזרחי. אני מבין, קובי, שנערכים לתרחיש של מאבק רב-זירתי, שלא ראינו בישראל מאז 1973, מאז מלחמת יום כיפור, כלומר אפשרות שצהל ייאלץ להילחם גם בחזית הצפונית, גם מול איראן, ואולי גם מול איזושהי התקוממות ביהודה ושומרון. כלומר, זה על הפרק. זה על הפרק, לפחות בשלוש חזיתות, עם אלפי טילים ביום, ואתה מכמוך שהיית כתב צבאי הרבה מאוד שנים יודע, אבל לא רק אלפי טילים ביום, אלא טילים מדויקים, לא רק טילים סטטיסטיים, אלא גם טילים מדויקים, כולל טילי אישיות. עוד נתגעגע לקורונה, קובי. עוד נתגעגע לקורונה. והכל באזורים שלנו, אחת הדוגמאות הייתה בכפר מרר, אפשר לראות כאן את הדוגמאות של השריון, כן. אבל בהחלט תרגיל מוצלח מאוד. וזה מעניין גם לראות שבהתחלה, בתחילת הקורונה, עוד אמרנו, יש סוג של שלום עולמי, העולם נרגע, כל אחד מתכנס בתוך עצמו, והנה אנחנו מגלים ש... חשבנו שיהיה עם מאוחד עם הקורונה, כן. מגלים שארגוני הטרור ממשיכים לפעול כל הזמן. ראינו גם את הסוגיה של המנהרה בעזה, גם המתיחות בגבול הצפון, הקורונה לא... נכון. לא הפסיקה שום דבר. ואפשר, אם את הזכרת את הקורונה, בתרגיל הזה השתתפו אלפים אלפים של חיילים, 1,500 מהם חיילי מילואים, ונכון לערב הזה, 10 דקות לפני שנכנסתי כאן לשידור, לעמדת השידור שלנו, ביררתי עם דובר צהל, לא היה אף חייל שנדבק, נכון שצריך לחכות 10 ימים, לפחות עכשיו אף אחד לא גילה תסמינים, אבל גם זאת בשורה טובה. נכון, לא הספקנו לדבר על אולי במשפט, כי אנחנו חייבים לצאת להפסקת פרסומות. מה קורה? ראיתי כותרת היום בבוקר, טירונות, בנות, מחנה 80, עברה לזום? בגלל עליית התחלואה בצהל? קובי, לאן הגענו? לא מספיק שהם באים לבקום עם טרולי? עושים מטווח בזום? מה, יורים בברווזים? אז יש שני דברים. יש חלקים נרחבים בטירונות בנות, שאני לא עשיתי אותה, אבל שהם בכלל בטירונות, שאפשר להעביר אותם. כלומר, לפרק נשק, למשל, אפשר ללמוד על חלקי הרובה. תמיד יש שלושה חלקים. אבל הקורונה, למשל... מה, אומר להם בזום? אולי נעשה מלחמה בזום, איראן, אומרים ל-20 בזום. אבל כל הבדים של צהל עובדים ככה. ללמוד על קשר, אפשר ללמוד דרך הזום, אפשר ללמוד דרך ההווה, שיעורי חינוך אפשר ללמוד בזום. קובי, אני בטירונות שלי במג"ב היו מרביצים לנו עם שדריות, עכשיו הם עושים טירונות בזום. אין בושה. אין בושה. קובי פינקלר, תודה רבה. תודה רבה וערב טוב ושבת שלום. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים.
כן, אנחנו חזרנו ואנחנו רוצים לדבר עכשיו קצת יותר בהרחבה, 25 שנה לרצח יצחק רבין זיכרונו לברכה. רצח שזעזע את המדינה כולה, ימנים, שמאלנים. אנחנו היינו ילדים אז בתקופה הזאת. את היית ילדה, אני הייתי בטירונות. היית בטירונות? הייתי, כן. קורס טרום צבאי בחיל המודיעין. אז אני הייתי בכיתה ו' או ז', אני ממש זוכרת איך אמא שלי באה לספר לי, וממש מיררתי בבכי כי רצחו לי את ראש הממשלה. אז עכשיו כואב לי יותר שאנשים מנכסים את זה כאילו זה כאב רק של השמאל או רק של מחנה אחד. ומצטרף לנו עכשיו גילה ביילין, יועץ אסטרטגי מפלגת העבודה. שלום, ערב טוב. ערב טוב. מה אתה מרגיש על כל ההתקוטטות הזאת היום בכנסת? תמר זנדברג שאומרת שהיא לא אוהבת שראש הממשלה מדבר על ההסתה נגדו ביום הכל כך עצוב הזה. מה אתה מרגיש? תשמעי, באמת זה היה בוטה מדי. זה לא היה במקום ש... אם נלך משפט אחד אחורה, אז בתקופה של רבין, לטוב ולרע, בעיני חצי עם ובעיני חצי עם אחר, הייתה אידיאולוגיה, הייתה דרך. הוא אפילו שילם את המחיר על זה. ועכשיו אין אידיאולוגיה, ועכשיו אין דרך. עכשיו יש כן ביבי, לא ביבי, עכשיו יש משפט של ביבי, לא משפט של ביבי. ואפילו היום בנאום לזכר יצחק רבין, זה כן הבטחה לביבי, לא הבטחה לביבי. אבל אם אנחנו רואים את הדבר, את המציאות הזו חוזרת על עצמה, ואנחנו רואים את ההסתה הזו נגד ראש הממשלה חוזרת על עצמה, זה לא הזמן לדבר על הדברים האלה? לא, את יודעת על מה הזמן לדבר? על זה שהיום י' בחשוון, וזה יום טרגי לעם שלנו, שגם רחל אימנו נפטרה, וגם הרצח הפוליטי השני. שהעם שלנו צריך ללמוד מהטעויות. נכון, נכון, זה יום שצריך להרים בו דגלים אדומים ולחזור למה שדיברנו על הערבות הדדית. כשאתה רואה את ההפגנות של הדגלים השחורים, כשאתה שומע את הקולות שנשמעים מהקיצוניים שם נגד ראש הממשלה בהתבטאויות מאוד קשות, הקמפיין הזה של הלך, האם זה לא סוג של הסתה? האם לא למדנו משהו? אני אגיד לך, את הקיצונים, את הקיצוניות אני אף פעם לא אוהב, גם כשזה מהצד שלי אני מאוד לא אוהב את זה, ולהפך, זה מחטיא את המטרה, כי במקום שאנחנו נרצה להיות באמת השינוי, וכמו שאביב גפן שאל בשיר שלו בשנות ה-90, רוצים שינוי, התשובה היא היום, חייבים שינוי, אביב גפן, 2020, חייבים שינוי, אבל ברגע שיש קיצונים משני הצדדים, זה מחטיא את המטרה, זה מסמן גם את הצד השני, את כל הצד השני. אבל אתה לא חושב שביום כזה, במקום להתאחד, במקום לערוך הצהרות משותפות, גם של אנשי ימין, גם של אנשי שמאל, כדי להנציח את זכרו של ראש הממשלה המנוח יצחק רבין, ביום כזה, למה לעשות עצרת לצורך העניין בכיכר רבין, שהיא עצרת פוליטית רק עם אנשי שמאל? למה ביום כזה לא לתת לראש הממשלה לדבר על הכאב? מה זה לעשות רק עם אנשי שמאל? היו כמה שנים שהזמינו את כולם בסוף. אני מדברת על השנה, אני מדברת על השנה. הגיעו בני עקיבא והשתתפו ורצו לקחת חלק בשנים עברו, אני זוכר את זה. כן, היו איזה כמה שנים שפתחו את זה לכל הקהל, בסוף זה לא באמת עבד, בסוף היו שם מריבות כאלה שאמרו, חבר'ה, עזבו, זה עוד יהיה רצח פוליטי הבא, ואגב, לצערי... אבל זה בדיוק הזמן לאחד את השורות, זה בדיוק הזמן לשבת דתיים, חילונים, ימנים, שמאלנים ביחד, לדבר על האחדות הזאת בעם, והפילוג הזה, ואנחנו לא עם ביבי, אנחנו לא עם הימין, אנחנו נעשה עצרת רק של אנשי שמאל, חוטט למטרה. זה אנחנו לא עם ביבי, והדרך שלנו זה לא דרך רבין, זה תמיד both ways. גילי, הרצח הפוליטי הבא הוא עניין של זמן? הרצח הפוליטי הבא ממש פה מעבר לפינה, אולי אפילו פיזית. הרצח הפוליטי הבא, ברור לי שהוא יהיה, ברור לי שהוא ממש מרחק פסיעה מאיתנו. אני לא יודע אגב אם זה יהיה פוליטיקאי או עיתונאי או איזה מפגין שיצא במוצאי שבת ולא חוזר הביתה. אז למה כל כך הפריע לכם שראש הממשלה נתניהו דיבר על זה היום, על האיום, על האיומים שהוא ומשפחתו מקבלים? ראש הממשלה היום, בכזה תאריך, בכזה יום, צריך לדבר על אחדות ועל ערבות הדדית ולבקש מאיתנו לצאת למרפסות ולמחוק הפעמים עוד פעם. איך אפשר לדבר על אחדות בימים כאלה כשהעם מקוטב ומשוסע, ימין ושמאל, דגלים שחורים מול תומכי נתניהו, איך אפשר לדבר על אחדות ביום כזה? אז בדיוק על זה צריך לדבר. האם זה לא סוג של צביעות או התעלמות מהמציאות? התעלמות מהמציאות זה לא לדבר על זה. ואגב, אפרופו הבדלים בין אז להיום, ואני ממש לא מתרפק על העבר, והתקופה של רבין הייתה קשה מאוד, ואני באופן אישי חוויתי אותה קשה מאוד עם אבא שלי שהיה אז בתפקידים בכירים בממשלה. גם הוא חטף לא מעט. הוא חטף הרבה מאוד, והייתה שמירה ואי אפשר היה לזוז, וכל יום מכתבי איומים וטלפונים של איומים ואנשים שהגיעו אלינו הביתה. באמת הייתה תקופה נוראית, זה לא שאני מתגעגע למה שהיה אז, אבל באמת אז הייתה דרך, והמנהיג נמדד לפי זה שהוא כן הולך, למה זה מצחיק אותי מה שאתה אומר? כי אתה אומר, המנהיג נמדד לפי זה שהוא כן מתעסק בנקודות הקשות. אומר כאן גיל ביילין, אומר, אז הייתה דרך, דיבר...
אנשים... מה הקו שלנו היום? למה אנחנו שם? אני אגיד לך מה הקו, רק לא ביבי. לא, לא, תנו לי לסיים את המשפט. והקו של ביבי, מה הוא? רק כן ביבי. ברשותכם, תנו לי לסיים את המשפט. אני חושב שהוא מתווה מדיניות מאוד ברורה. אבל לירן, מה מעניין? שהוא אומר, הייתה פעם דרך, הרי הגעתם לכיכר, כולם הלכו לכיכר בשביל לדבר על שלום, אז עם רבין, שירים לשלום. נתניהו הביא שלושה הסכמי שלום, הסכמי נורמליזציה ושלום בחודשיים. אם זאת לא דרך, הדרך שלכם, של מחנה השלום, אז מה זה? שלום תמורת שלום. אם לא לברך על זה, אם זה לא אידיאולוגיה... ברור, תעשה גם שלום משוויץ, גם יהיה שלום תמורת שלום. בואו לא נשווה, מדינה רפאית, מדינה אירופאית. אבו דאבי, בואו. אבו דאבי, אני לא רואה אותם. אתם הראשונים שהייתם צריכים לברך על זה. אני מברך על זה מאוד. הרי שרתם שירים לשלום בכיכר, אז איפה אתם על, על הסכמי השלום, גם שזה לא שלום, גם שזה נורמליזציה, גם שזה לא המדינות החזקות, אני מברך על זה נקודה חד משמעית, חד משמעית. אז איך אתה יכול להגיד אין דרך, אין אידיאולוגיה? כי זה הפתיע אותנו ביום בהיר, או בערב חשוך. הוא עשה את הדברים שראשי ממשלות מהשמאל לא הצליחו לעשות שנים. קודם כל, שפו, באמת, שפו על הסכמי השלום חד משמעית, ועל פתיחת היחסים שלנו עם העולם המערבי ועם העולם הערבי, וראיתי שהיית שם באבו דאבי. שינתי בה, תאמין לי. כולם, נו, בסדר. אבל... זה, זה, זה לא הייתה דרך. זה לא שהוא אמר ביבי לפני הבחירות, ועכשיו היו בחירות, לא לפני 100 שנה וכבר שכחנו. מה זאת אומרת לא הייתה דרך? הוא לא אמר, חבר'ה, אני הולך לעשות שלום, בואו תצביעו לי. אני הולך לעשות הסכמים עם אבו דאבי ועם אחר. הוא עובד על זה כבר הרבה מאוד שנים, אני יכול להגיד לך. אבל איתן, יאמר לזכותו של גילי, למרות שיש חילוקי דעות אידיאולוגיים בינינו, שהוא גם יודע לפרגן ולהגיד את המילה הטובה כשיש על מה לפרגן, למרות שהליכוד זה לא בדיוק מפלגת האם שלו. או אהב במקרה שלו, אבל בכל זאת, ימי לזכותו שהוא יודע גם לבוא ולהגיד, כן, נעשים גם דברים טובים בממשלה הזאת. אבל מה אני אומרת? שכשהשמאל יבין שהוא צריך למצוא את הדרך, שהוא צריך לאחד את השורות, למצוא אידיאולוגיה, להעמיד לו מנהיגים, למצוא איזושהי משנה שהיא לא, שהיא משנה אחרת מאנחנו שונאים את בנימין נתניהו, אז אולי, אולי, תצליחו להגיע לאנשהו. זאת אני חושבת הבעיה. אז אני באמת חושב... שבבחירות האחרונות, אולי אפילו בשלושת סיבובי הבחירות האחרונים, לא הייתה לכל המרכז-שמאל דרך אידיאולוגיה אמיתית, אלטרנטיבית להציע. תראה מה קרה לכחול לבן, תראה מה קרה למפלגת העבודה, זה מדבר בעד עצמו. זאת הסיבה. ואם הייתה דרך כמו אז עם רבין, היו יכולים להפסיד, היו יכולים לנצח, אבל הייתה דרך, היה על מה להצביע. היום... גם הימין, אגב, זה לא שהימין מבטיח משהו אחר, הכל זה רק אישי לביבי. במשפט ליטל, אני חייב להגיד, אני הגעתי לפה כאורח, ובמקום דגלים שחורים יש דגלים של הארמנים, והפגנה שקטה, איזה יופי, אני אבוא יותר. כן, הלוואי וכל ההפגנות היו כל כאלה שקטות ומתורבתות. שמירה על המרחק וזה. גיל ביילין, תודה רבה לך. תודה גיל, טוב לראות אותך. תודה רבה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, אנחנו כאן ברחבת הבימה. למי שתוהה, אגב, מה שקורה מאחורינו, המיצג שאתם רואים, האנשים שעומדים כאן למעשה מפגינים למען העם הארמני. אלה לא הדגלים השחורים. לא הדגלים השחורים, כן. למען מה שקורה כרגע בחבל נגורנו קרבח, המלחמה בין אזרבייג'אן לבין ארמניה, לבין הארמנים. יש שם מלחמה, אגב, ארוכת שנים, וכרגע הם במצב לא פשוט. יש שם לחימה, אזור לחימה. סוער וסוען. אני אגב על איראן צילמתי בשביל ערוץ 20 כתבה באזרבייג'אן. אולי זה הזמן לשדר אותה בשידור חוזר. ובקיצור, מעניין מה שקורה שם, אולי נעסוק בזה בהרחבה ביום מן הימים, אבל אנחנו עכשיו רוצים להגיד... אנחנו איתם. כן, אנחנו... אוהבים גם את הדרך, את ההפגנה התרבותית, המנומסת, עם מוזיקה ברקע. נלחה שלא ישמעו, אבל גם אזרבייג'אן כאילו בסוג של קשרים טובים עם ישראל, אז בסדר, בקיצור. אנחנו בסדר עם כולם. אנחנו בסדר עם כולם. אנחנו מצרף לנו עכשיו עורך הדין מוריס הירש, ראש המחלקה המשפטית של מכון מבט לתקשורת פלסטינית. שלום, ערב טוב. שלום וערב טוב. נספר לצופים שלנו על מבט לתקשורת פלסטינית, למי שלא מכיר. אתם חייבים להיכנס לאתר, לראות מה שהולך שם. עושים פעילות נהדרת. פעילות נהדרת, הם בעצם כל הזמן מנטרים מה קורה בתקשורת הפלסטינית, מציפים את ההסתה שיש שם נגד ישראל ונגד היהודים, מה קורה ב... לא רק בתקשורת, גם במערכת החינוך, נכון? גם במערכת החינוך. בכל המדיה שלהם, זה הדרך שלנו להסתכל ולהתבונן על מה שקורה בתוך הרשות הפלסטינית. מתוכניות לילדים, אגב, מה שקורה שם בתוכניות לילדים אפילו, תכנים שמועברים לילדים, ברשות חברתיות. כל השיח. עבודה חשובה מעין כמוה, ו...
והזמנו אותך אלינו כי אתם בעצם נתקלתם בתופעה מוזרה שבה מרצה באוניברסיטה העברית תוקפת אתכם על הפעילות שלכם. נכון, הפעם באמת יצאנו עם פרסום קצת שונה מהרגיל. דיברנו על הצביעות של בכירי הרשות הפלסטינית, בכירי אש"ף, שמתירים לעצמם לקבל טיפול רפואי בישראל, בעוד שהם מונעים את אותו טיפול מהפלסטינים הרגילים. על מה הדברים ממוקדים עכשיו? על עניינו של סאיב עריקאת, כמובן, שיושב לו, שוכב לו בבית חולים בירושלים, מקבל טיפול רפואי בעבור קורונה, אבל את אותו הטיפול עבור הפלסטיני הפשוט ברחוב, הרשות הפלסטינית לא מאפשרת. זה נורמליזציה עם ישראל. כן. אבל שזה נוגע אליהם, ולכן רק הצבענו על... אגב, גדול המחרימים נגד ישראל, גדול הדוברים של ההחרמה נגד ישראל, אבל כשהוא צריך טיפול, הוא מגיע לכאן לבתי החולים והכל בסדר. הוא רץ לו ישר להדסה עין כרם כדי לקבל את הטיפול הטוב יותר. זו אידיאולוגיה במיטבה. בדיוק, זה אידיאולוגיה במיטבה, ונתקלנו באידיאולוגיה במיטבה מהצד השני. הרי לא תקפנו את הרשות הפלסטינית, כל מה שאמרנו זה שהפלסטיני ברחוב מופלה לרעה על ידי מנהיגיו. הצבתם עובדות, בוא? בדיוק, עובדות. נעשה את הדבר כפשוטה. והתגובה של מאיה רוזנפלד, מרצה באוניברסיטה העברית, הייתה לשלוח לנו מכתב נעצה, אתם לא ראויים להימנע על בני אדם. אם היה כזה מקום שנקרא גיהנום, הייתי מאחלת לכם להישרף בגיהנום. הייתי אומר שזו דוגמה למה שקורה במגדל השן של האקדמיה, הניתוק שלהם מכל ההוויה הישראלית, מכל התחושות הקשות שלנו לנוכח מה שקורה בצד השני של הגדר בשטחי הרשות הפלסטינית. פשוט ניתוק. איפה החמלה של האישה הזאת? אי אפשר לקרוא לה באמת מרצה. היא נושאת תואר דוקטור. איפה החמלה שלהם? כלפי הפלסטיני ברחוב החולה ששוקק לטיפול רפואי, כן. והמנהיגים שלו מונים ממנו. שזה אגב הכי מעניין, כי הם שוטפים את המוחות של הפלסטינים במשך שנים, אומרים להם, תחרימו את ישראל. נכון. ישראל היא לא בסדר, ישראל היא האויב, אבל כשהם והמשפחות שלהם צריכים טיפול רפואי, הם מגיעים לישראל, מקבלים את הטיפול הכי טוב. אגב, סאיב עריקאת מקבל טיפול לעילה ולעילה. סאיב עריקאת לוקח אחד מ-41 מכשירי ה-ECMO שיש במדינת ישראל. אזרחים ישראלים מפסידים, אולי מתים, בגלל שאנחנו מטפלים בסאיב עריקאת. ושוב, אני שוב חוזר על זה, הפלסטיני ברחוב לא נהנה מזה, לא בגללנו, בגלל שהמנהיגים שלהם אוסרים עליהם להגן לנו, לקבל טיפול. אולי גם ישראלי לא נהנה בגלל שהוא קיבל את אותה מיטה ואותו טיפול, כמו שאתה אומר. זה בוודאי נכון. ולמאיה רוזנפלד, דוקטור מאיה רוזנפלד, לא אכפת מהפלסטינים ברחוב, היא דואגת לסאיב עריקאת, ואומרת לנו להישרף בגיהנום, על זה שהצבענו, על הצביעות שלהם. ליטה, אנחנו מדברים על השיח, ובאמת על הרצון באמת להימנע מכיתור, והנה אנחנו מקבלים את אותה התייחסות של אותה דוקטור, שאני גם לא מכיר אותה, אבל באמת, זה באמת הדרישה המינימלית שלנו, מכל אחד ואחד מאיתנו, לשמור על שיח מכבד ולא מתלהם, גם אם יש ביקורת. ואפשר להשמיע אותה. נכון. אז בואו באמת נקריא את תגובת האוניברסיטה העברית. הם אומרים, האוניברסיטה מגנה בחריפות את המסר ששלחה הדוקטור רוזנפלד לגברת זילברדיק. למותר לומר כי המסר אינו משקף בדרך כלשהי את האוניברסיטה העברית, והוא עומד בסתירה למדיניות שלנו ולמה שאנו מייצגים. הדוקטור רוזנפלד היא מרצה שלא מן המניין באוניברסיטה העברית, והיא השתמשה בכתובת הדואל של האוניברסיטה כאדם פרטי. אנו נערוך בדיקה בנושא הזה ונגיב בהתאם לתוצאות הבדיקה. התגובה הזו מספקת אותך? הם אומרים שהם יערכו בדיקה? בדיקה היא מאוד יפה, בדיקה היא ראויה. שאלה מה תוצאות הבדיקה. ובתנאי שבתוצאות הבדיקה זה שהיא מסיימת ללמד. תארו לעצמכם איך היא מתייחסת לתלמידים בכיתה שלה שמחזיקים בדעות אחרות, חלילה. אם אתה לא מסכים עם מאיה רוזנפלד... אגב, רובם לא מחזיקים בדעות אחרות, רובם מגיעים ללא דעה, ואז המוחות הרכים האלה הרבה יותר קלים לעיצוב. ליטל, את שמה לב שהם שרים את ההמנון הארמני בערך 5 דקות? מאיפה אתה מכיר את ההמנון הארמני? אני מתאר לעצמי שזה ההמנון הארמני. 5 דקות, הם משמיעים פה את ההמנון. אולי זה שיר עם ארמני. שיר שלא נגמר. אוקיי. מוריס הירש, תודה רבה לך שהגעת. תודה לכם. תודה.
שיהיה ערב טוב. אולי נלמד קצת ארמנית. כן, ממש, אווירת חול. אווירת חול, ומחול לחול. זה הכי חול שיש לנו בימים האלה. כן, לגמרי. ומהחול הזה נעבור הישר לארצות הברית, 5 ימים לבחירות בארצות הברית. מי הולך לנצח? אני לא יודעת. אני יודעת מי אני מקווה שינצח, אבל מצטרפת אלינו עכשיו טל איינריך, כתבתנו מניו יורק. שלום, ערב טוב. שלום, טוב, אל תשאלו אותי את זה. לא נשאל אותך מי הולך לנצח, אבל כן נשאל אותך מה אומרים לנו המספרים, כי נכון לשעה זו למעלה מ-77 מיליון מצביעים בארצות הברית. כן, ויכול להיות שאם הטפסים שנשלחו בדואר מדברים על משהו כמו למעלה מ-85 מיליון מצביעים, כמובן שהדמוקרטים בהצבעה מוקדמת, כמובן שהדמוקרטים מקווים שזה יפעל כאמור לטובתם, שהנתונים האלה מספקים לטובתם, אבל אי אפשר לדעת, כי קודם כל קורונה, דבר שני גם, וואו, כמה שירה יש אצלכם, אני שומעת הרבה באוזניים, ודבר שני... זה ההמנון הארמני, הוא עדיין מתנגן ברקע. לא סיימו אותו. אוקיי, אוקיי. אז אמרנו קודם כל קורונה, ודבר שני, יכול להיות שהתלהבות לצאת ולהצביע מוקדם, זה גם עניין שרואים בשני הצדדים. נכון שלפי מה ששומרים פה מכל מיני פרשנים, אז הקבוצה שהכי להוטה לצאת ולהצביע מוקדם זה מצביעי אנטי-טראמפ, אבל אם אנחנו מסתכלים על מדינה כמו פלורידה, למשל, גם דמוקרטים וגם רפובליקנים יוצאים להצביע בהצבעה מוקדמת, כאן בניו יורק אני יכולה לספר לכם מה שראו עיניי, זה תורים ארוכים מאוד, אנשים אפילו, למרות הגשם שיש כרגע עכשיו בחוץ, מבקשים מאנשים אחרים לשמור להם מקום בתור, ובינתיים הלכו להביא להם משולש פיצה, אם הם ישמרו להם מקום בתור. אז חברות שלי צוחקות, האם היו מביאים להם משולש פיצה, גם לא היו יודעים שהן מצביעות לטראמפ. טל, שיעור הצבעה גבוה טוב למי? שיעור הצבעה גבוה טוב למי, לביידן או לטראמפ? תראה, זה תלוי את מי אתה שואל. אגב, המצב בקמפיינים כרגע הוא ממש מנוגד. סביב ההצהרות של טראמפ אתה רואה הרבה מאוד התלהבות בשטח, באירועים של ביידן הם יותר מדוללים, אבל כמובן ההובלה שלו בסקרים מאוד יציבה. ותסתכל גם על האסטרטגיה של הקמפיינים רגע. טראמפ הולך למקומות שהוא כבר ניצח בהם ב-2016, היום הוא יהיה בצפון קרוליינה, הוא יהיה בפלורידה. הקמפיין של ביידן יוצא בעצם... הוא הספיק אגב טל אתמול גם את קליפורניה, גם את נבדה. רגע, שבשורות טובות, האם לא נסתיים ברגע זה? לא נסתיים. טל, הוא הספיק גם את נבדה, גם את אריזונה וגם את פלורידה ביום אחד, נכון? אתמול, הוא ממש מה שקרה במאני טיים. הוא ממש קורא את השטח. מצד שני, הקמפיין של ביידן, כשהם כן יוצאים לשטח, אז הם יוצאים למקומות כמו ג'ורג'יה, אפילו טקסס ואיווה, זה הדיבור שיהיה למקומות, הנה עכשיו השירה חזרה. יש עוד רעד. כל פעם שאני מדברת, של מקומות, אלה מקומות שטראמפ ניצח ב-2016 ולא על הקסקס. כלומר, אם ביידן בעצם ינצח בהם, זה יהיה סוג של מעקץ, וטראמפ אין את הפריבילגיה הזאת כרגע לצאת למאוזים דמוקרטיים כחולים מובהקים, או אפילו לתת פייט לקמפיין של ביידן במקום כמו טקסס, כי אם הוא יקיים עצרת בטקסס כרגע, זה ישדר פאניקה לרפובליקנים, שזה כמובן מסר שהוא לא רוצה לקדם. אני יכול להיות לוי זעם, ליטל. קדימה. שברקע שירי פולקלור ארמנים, לדעתי ביידן הולך לנצח את הבחירות. כן. לא בפער עצום, אבל הולך לנצח. אגב, טל, הקמפיין שלו הוא קמפיין עתיר מזומנים, כלומר, זה משהו כמעט חסר תקדים, נכון? זה גם לא יודעים אם זה אינדיקציה למשהו, כי כמובן שיש ברזרבה של קמפיין ביידן יותר כספים אגב מאשר קמפיין טראמפ, וגם מעניין לראות איפה הם משקיעים במיוחד כרגע פרסומות. כלומר, למשל, אני קראתי שעכשיו ביידן למשל הולך לעשות פרסומות או מין תוכנית רדיו שהולכת להיות מפוקסת על הקהילה השחורה, כי יש כל מיני סקרים שמראים שדווקא בקרב חברי קהילה השחורה ובפרט גברים שחורים, אחוזי ההצבעה לטראמפ או אחוזי התמיכה בנשיא טראמפ הולכים ועולים. אז אי אפשר לדעת איך הדברים האלה בעצם התפרשו. יכול להיות שגם תומכים של ביידן, כלומר דמוקרטים, מרגישים שהתמיכה שלהם בקמפיין שלו יותר צריכה להתבטא כספית מאשר קמפיין טראמפ. אי אפשר לדעת איך הדברים האלה בעצם התפרשו. טל, יש לנו פה טברנה ארמנית, מי שלא נמצא כאן בהפגנה של הארמנים, באמת, פולקלור של ממש, אני מרגיש שאני בחול, איזה כיף, כשאני במרכז תל אביב. וצריך להגיד אגב, סיבוב הופעות, אני קורא להם לבוא גם לחיפה, לא יודע, אני אדבר איתם אחר כך. טוב, אנחנו בינתיים, טל איינריך, תודה רבה לך על העדכון הזה, אנחנו, הנה אתם רואים, יש גם מחיאות כפיים בשירי העם הארמנים. מעניין מה השיר הבא. אולי זה היה המנון, אולי לא. זה השלום הארצי של הארמנים, אני אומר, זה שירים שלא נגמרים פה.
טל, תודה רבה. אנחנו נצא עכשיו להפסקת פרסומות קצרה בינתיים. אלירן ינסה ללמוד פה ארמנית. רגע, אני יכול להוציא לפרסומות, התגעגעתי. כן, בארמנית. פרסומות, תישארו איתנו. חזרנו אל איראן, אנחנו כאן עם סוג של אירוויזיון של אירוויזיון של ארמניה. אם היה מותר להתקהל, הייתי מזמין אתכם לבוא לכיכר רבים, אבל אסור, אז תהנו ברקע מהמוזיקה הנהדרת של הארמנים ששרים מאחורינו כבר חצי שעה, סיימו את ההמנון, עברו לפולקלור ארמני, עם הדגלים, איזה יופי, נרות. מה שיפה שאלירן החליט שהם שרים את ההמנון, כאילו הוא יודע איך נשמע ההמנון הארמני. זה נשמע ההמנון, ככה החלטתי. טוב, רגע לפני סיום, אנחנו עם פרשת השבוע, ומצטרף אלינו הרב, עדי אלפן, שליח חב"ד לסטודנטים כאן בתל אביב. נכון, שלום, שלום. פרשת לך לך, לא? נכון, עכשיו זה לך לך, זה קרובי, קצת שנות הניקוד. מה יש לנו בפרשה? האמת שהפרשה שלנו בעצם מספרת, סוף סוף הגענו לאברהם אבינו. אברהם אחרי אבינו. אחרי נוח, סוף סוף אנחנו מגיעים לזה שהקדוש ברוך הוא מדבר, מתגלה לאברהם. ואומר לו, לך לארץ כנען. לך לך אבל, לא לך סתם, לך לך. הוא אומר לו, לך לך לארץ כנען. ויש שאלה מאוד רצינית, למה דווקא מדברים על לך לך? הרי לפני זה אברהם אבינו, הוא קפץ לתוך כבשן אש, מול נמרות, הוא היה מוכן למות על קידוש השם, והתורה לא מספרת על זה שום דבר. למה פתאום עכשיו שמגיעים לגיל 75 של אברהם אבינו, או עכשיו אפשר לספר לו מה הסיפור המעניין הראשון על אברהם? לך לך מחרן אל ארץ ישראל, אל ארץ כנען. שאלה מאוד מאוד רצינית, למה דווקא זה? למה דווקא לך גם? למה זה, למה לך? למה דווקא לך? יפה. אז האמת שיש לזה הרבה מאוד הסברים יפים, אבל יש הסבר אחד שהוא ממוקד והוא מאוד מעניין. מסופר בעצם שהסיפור על אברהם מספר גם עלינו. הפרשה בעצם כל שבוע זה פרשה, זה תורה מלשון הוראה. ההוראה שאנחנו יודעים מהפרשה זה בעצם שכל שבוע אני צריך לחיות עם הסיפור. אז מה אברהם בא לספר לי? שבעצם כל יהודי עובר את התהליך הזה של לך לך. כל אחד מאיתנו עובר בחיים שלו מסעות. המסע הראשון שאומרים לכל אחד מאיתנו זה לך לך מלמעלה למטה. הנשמה של כל אחד ואחד מאיתנו הייתה בעולמות עליונים עם הקדוש ברוך הוא, ואומרים לה שמי מאוד נחמד פה, אבל אני רוצה לשלוח אותך למטה, יש לך שליחות. לך לך. עכשיו, הנשמה לא רוצה לרדת למטה, למה? היא יודעת מה מחכה לה, כן? אימון של הארמנים וסיפורים מאוד מעניינים. עכשיו, תוך כדי כבוד הרב, אנחנו גם שומעים את הדגלים השחורים באים. את הדגלים השחורים מתערבבים. ומפריעים לנו במוזיקה הנהדרת של הארמנים. חבל, כן. רצו להראות לנו את החולצות עם לך לך, עם הפרשה. שלטון, עוד פעם. בדיוק. אז כל נשמה אומרים לה, כל פעם שהיא באה למטה, אומרים לה, לך לך, ירדי למטה. גם כל לילה שהנשמה עולה למעלה, שאנחנו ישנים, היא חוזרת למטה. אז בעצם אומרים לנו גם כן, לך לך מלמעלה למטה כל יום. עכשיו, אחרי שהנשמה יורדת למטה, זה לא מספיק. אחרי שהגענו לכאן, מה אומרים לנו עוד פעם? לך לך עוד פעם. מה זה לך לך מלמטה? כן. מארצך? ממולדתך? ומבית אביך. מה זה כל האריכות הזאת? אז ארצך, הכוונה, לך לך מהרצונות שלך. המון פעמים בחיים אני רוצה ובא לי ומתחשק לי. הקדוש ברוך הוא אומר, שמה, זה מאוד מקסים כל הרצונות שלך, אבל טיפה אדם צריך לצאת מהרצונות שלו ותתחבר טיפה לרצון. כן, יש לנו 30 שניות, אז בוא תן לנו ממש את הפאנץ'. אז מארצך ממולדתך מבית אביך, שאדם צריך ללמוד לצאת מהרצונות שלו, מהדברים שהוא בא איתם לפעמים מהבית, ממולדתך מבית אביך, ולארץ אשר ערך. אני רוצה שתגלה, וכל אחד מאיתנו אמור לגלות בעצמו דברים שהוא לא הכיר קודם. כן. אבל מתי זה קורה? גם שלא הכיר קודם וגם לדייק את עצמך. זה גם מאוד חשוב. בדיוק. זאת העבודה שלנו שאנחנו בעצם עושים כל החיים שלנו. ואם אנחנו מבינים שזה המסע, אז אנחנו נהנים מהמסע הזה, כי השם נותן לנו כוח. על ידי שהוא מצווה אותנו ואומר לנו, לך לך כל שבוע. חשוב ליהנות מהדרך. מדהים. בדיוק. הרב עדי אלפנט, מרתק, תודה רבה. תודה רבה, בשמחה עליתה, שיהיה שבת שלום. שבת שלום. שבת שלום. שבת שלום, נזכה לברכה בעזרת השם לכל עם ישראל. אמן, ברכה ורפואה. לאחדות, לאחדות בעם, תתפללו לזה. האמת שאני מרגיש אחדות, אני בתל אביב כבר הרבה זמן, אני מרגיש אחדות, זה קצת תפורה, אבל ברחוב יש הרגשה של אחדות. תודה רבה לך, שאלה באיזה רחוב אתה מסתובב, אבל לא ניכנס לזה עכשיו. ותודה גם לך, אלירן. תודה ליטל, אני חוזר לחיפה, נהניתי להיות פה, תודה רבה שהערכת אותי כאן בלב תל אביב. תמיד כיף לראות אותך. נהניתי, ותודה לכל הצופים שעדיין כותבים לי ומדברים איתי. אז אנחנו נמלט על נפשנו לפני שהדגלים השחורים יגיעו אלינו, אנחנו מעבירים עכשיו את השידור אליכם שם, בועז ויערה, באולפן בירושלים.